אדם מתמרמר. למה אחרים מצליחים והוא לא מצליח? ואז עוברת בו מחשבה שככה הקדוש ברוך הוא רוצה. והקדוש ברוך הוא ודאי יודע מה טוב, מה לא טוב, בשביל האדם, בשביל כלל ישראל, והכל מכוון והכל מדוקדק. המחשבה הזאת היא אמת, והאדם צריך להודות להשם על זה שהוא נתן לו את המחשבה הזאת. זה קירוב שהקדוש ברוך הוא מקרב את האדם. יותר מזה, האדם צריך להודות להשם על זה שהוא התמרמר. מי נתן לו את ההתמרמרות? גם הבורא. ואם לא הייתה לו את ההתמרמרות, אז לא היה לו כלי לקלוט את המחשבה האמיתית שהבורא מכוון הכל לטובה. רק ההתמרמרות שלו והעצב שלו והאכזבה שלו, זה נתן לו את הכלי ואת הצורך לקלוט את המחשבה האמיתית שהבורא מנהל הכל לטובת כולם, ואין מקום לקנאה ואין מקום להתמרמרות. אז אם כן, צריך להודות להשם אפילו על ההתמרמרות. וכל היום שלנו צריך להיות מלא בתודה ושבח על כל נקודה ונקודה. לתפוס איך הכל אהבה אלוקית מדוקדקת וישרה אלינו. וזה רק לטובתנו. פתאום האדם מתחיל להרגיש איך הבורא באמת איתו כל הזמן. ופתאום מתחיל לקלוט את החשיבות של ההתמרמרות שהוא נותן לו, ואת החשיבות של מחשבות האמונה, כמה הן חשובות. יש בני אדם שאין להם מחשבות כאלה בכלל, והוא כן זוכה למחשבות כאלה. אז יש לו את האפשרות להרגיש את החשיבות של הדברים על ידי המלאכה הזאת של תודה ושבח. זאת אומרת, אם אדם לא יודע להודות על מה שהוא קיבל, אז הוא בעצם מגלה שהוא כמו ילד קטן, שהוא לא יודע להעריך מה שנותנים לו. אז למה שיתנו לו עוד פעם? למה לתת לילד קטן יהלומים? הם מאוד יקרים, והוא לא מבין את הערך שלהם. משחק איתם כמו שמשחקים בג'ולות, ומאבד אותם, אם לא. מפני שהוא יודע להעריך את המתנה. אז הקדוש ברוך הוא נותן לו עוד ועוד ועוד, כי יש לו כלים לאדם הזה. ואת הכלים הללו מפתחת התודה ואמירת השבחים. הכלים מאוד מתפתחים, וכשהכלים מתפתחים, אז אור השם נשאב לתוכם באופן אוטומטי. צריך לזכור שאור השם יתברך מצוי בכל. וכבוד השם יתברך מלא את כל המציאות ואת כל התודעה שלנו. אבל אנחנו לא מרגישים את זה. כי בשביל להרגיש את זה צריך כלי. ויש כמה הגדרות בכלי. הגדרה הבסיסית היא השתוקקות וצימאון להשם. אבל הגדרה נוספת זה מה שהוא נותן כאן.
להודות להשם על כל דבר ולשבח אותו במקסימום האפשרי שאדם יכול. זה מרחיב את הכלים של האדם. האדם עושה טובה לעצמו כאשר הוא מודה ומשבח, כי אז הוא קולט את חשיבות המתנה וחשיבות הנותן, וממילא האור האלוקי נשאב פנימה לתוך התודעה של האדם, כי הוא הכין כלים. אז זה לא איזה נקמה שהקדוש ברוך הוא מתנקם בו, זה פשוט זוהי מערכת מובנית בתוך התודעה של האדם עם חוקים משלה. ברגע שהאדם לא מודה להשם על מה שהוא מקבל, אז הכלי שלו מצמצם, נהיה סגור. באופן טבעי הוא חייב לרדת, כי האדם הוא או עולה או יורד. אז אם הוא לא מודה ולא משבח את הבורא, ממילא הקליטה שלו הולכת ויורדת. כי אם הכלי לא מתרחב, אז הכלי מצטמצם בעצם ונסגר. ולזה אנחנו קוראים ירידה. מה זה ירידה? אדם לא מרגיש טעם בתורה או במצוות, לא מרגיש בזה שום טעם. אדם לא מרגיש בכלל טעם בחיים. למה? בגלל שהוא סוגר את הכלי שלו. הוא בעצמו עובד ופועל לסגור את הכלי, וכשהכלי סגור, אז אין מקום לאור להישאב שם. אז באופן אוטומטי, האדם עשוי לרדת ממש מדחי אל דחי, בגלל שהוא מזיק לעצמו. בזה שהוא לא מודה ולא משבח להשם, סוגר את הכלי שלו, ואין לכלי את האפשרות להרגיש את טעם החיים, את חדוות החיים, כי הכלי סגור. אתה לא דואג לפתוח אותו, אתה לא דואג להרחיב אותו. מזה יוצא שיש לאדם הרבה ירידות, וזהו מטעם שהוא לא מעריך את מתנת המלך. זאת אומרת שאינו יודע להעריך את שיעור החשיבות של ההתקרבות שנתנו לו מלמעלה מחשבה ורצון שכדאי להיות עובד השם. והיות שלא יודע להעריך את חשיבות הדבר, את חשיבות הקרוז שקוראים לו להיכנס לשרת את המלך. ומה זה הקרוז הזה? מחשבה קטנה. זה כבר קרוז, כלומר, הדוגמה שנתתי מקודם. מחשבה קטנה שיש לאדם, דוגמת המחשבה הזאת, שהבורא מנהל את הכל לטובה מדויקת ומוחלטת, ואין מקום לאדם להתמרמר ולקנות באף אחד, כי הבורא מנהל את הכל. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. הוא נותן לי בדיוק מה שאני צריך. מה שאני לא צריך הוא לא ייתן, כי זה לא טוב בשבילי. אבל יכול להיות שזה כן טוב לאחרים. המחשבה הקטנה הזאת, שהיא מחשבה של חצי שנייה, חצי שנייה בלבד, שהמחשבה הזאת עוברת אצלנו בתודעה, שהבורא עושה הכל לטובה בצורה מדויקת. כבר אנחנו צריכים להתעורר ולהודות להשם על המחשבה הזאת. יש כאן שקר מאוד גדול
אנחנו מרגישים כאילו המחשבה הזאת היא מקרית. אנחנו מרגישים שהמחשבה הזאת נולדה אצלנו, היא פרי שלנו, והיא מקרית, כמו העננים. עננים באים, עננים הולכים. איזה חשיבות יש לייחס לעננים? באים, הולכים. אבל רבנו בעל הסולם מגדיר זאת כשקר, ראש לכל השקרים. א', המחשבה היא לא פרי שלך, היא מהבורא. וב', היא לא מקרית. המחשבה הזאת באה לקרוא לך. מחשבה של חצי שנייה. הבורא הרגע קורא לך. הוא רוצה אותך אצלו. אל תתעלם מזה. תן תודה על זה. תשבח את הבורא על זה שהוא מטפל בך. מתחשב בך. אל תיכנע למערכת ההסתרה. זה שאתה חושב שהמחשבה היא פרי שלך, זה בגלל שהבורא לא מגולה, זה שייך למערכת ההסתרה. זה שאתה חושב שזה מקרי, זה גם שייך למערכת ההסתרה. שניהם שקר. זה לא פרי שלך וזה לא מקרי. ואם אנחנו לא מודים להשם, אז אנחנו הולכים עצובים לגמרי, בלי טעם. הנה, עכשיו אנחנו למשל לומדים. אנחנו לומדים כאן דברים מאוד מאוד חשובים. זה יעלומים הדברים האלה. פשוט יעלומים. ועכשיו, בשידור חי, אנחנו עכשיו צריכים להודות להשם על זה שהוא שלח אותנו לתוך הדברים הנפלאים הללו. ואם אנחנו לא מודים להשם על היעלומים האלה, אז אנחנו נהיים עצובים ואין לנו טעם בחיים. אנחנו לא יודעים להעריך שום דבר של קדושה, אז ממילא חשיבות הקדושה הולכת ופוחתת. ואנחנו נהיים עצובים, וזה נקרא ירידה. אדם הולך ויורד. סיבה המרכזית היא זאת, שהוא לא מקפיד על זה, זו נקראת עבודת הימין, ועבודת הימין היא ממש קריטית בשבילנו. אנחנו לומדים יום יום. האם אנחנו מודים להשם על מה שאנחנו לומדים, על השיעורים הללו? על דברי אלוקים הללו שאנחנו זוכים להם? אז אברהם עובדיה שואל כאן, האם החשיבה שהשם נתן לי מחשבות אמונה ולהרבה אחרים אין מחשבות כאלו, האם זה לא יוצר השוואה ותחרות כלפי אחרים, הרגשה טובה ביחס לאחרים? ומה יקרה אם לכולם תהיה אותה הרגשה? במה הוא ירגיש חשיבות האדם? התשובה היא כזאת. א', ההשוואה לאחרים היא טקטיקה בשביל להרגיש את החשיבות של מה שיש לי. זו טקטיקה גשמית, פסיכולוגיה גשמית. כלומר, אדם בוכה. אומרים לו, מה אתה בוכה? יש לך דירה? יש אנשים שאין להם דירה בכלל. מה אתה בוכה? הרבה פעמים שמשווים לאחרים, אז רואים שאחרים נמצאים במצב הרבה הרבה יותר גרוע. זו פשוט טקטיקה פסיכולוגית של החשבת מה שיש לי. ב', אם ניגש לאמת, האמת היא שהבורא מטפל בכולם.
הוא מטפל בכולם. והוא ריבון כל המעשים ואדון כל הנשמות, מודע לחלוטין למצב של כל נשמה, שהרי הוא מלובש בכל נשמה. ולזה הוא נותן מחשבה, לשני הוא לא נותן מחשבה, גם זה מדוקדק לגמרי. הוא לא נותן לו מחשבה מפני שהוא עדיין לא מוכן. זה מצב של הכנה. הוא צריך לחוות ריקנות בכדי להיות מוכן בבוא הזמן למחשבה או לתרחיש שיקרה לו. רצוני לומר, מצד אחד אדם מורשה להשתמש בטקטיקה הפסיכולוגית הזאת בתור מכשיר להודות להשם על מה שיש לו, זה לגיטימי. מצד שני, אם אדם ישתמש בזה בתור מכשיר להתגאות על השני, זה לא לגיטימי. ואז אדם צריך להיכנס לתוך האמת הזאת ולדעת שהמחשבה הזאת היא לא שלך. היא לא פרי שלך. היא ניתנה לך מאת האלוקים שנמצא בתוכך. וכמו שהוא נותן לך, הוא גם יכול לתת לאחרים. הוא רק מחשבן פשוט מתי לתת לך, מתי לתת לאחר. אז אם אדם נכנס לקטע של גאווה, אז זאת טעות מאוד גדולה. ולכן את הטעות הזאת מורידים על ידי האמת הזאת. זה לא פרי שלך, זה פרי של הבורא. ולמה לשני הוא לא נותן? הוא מנהל אותו. זה לא אומר שהשני הוא פחות ממך. יכול להיות שהשני הוא הרבה יותר ממך. ולכן הוא צריך לחוות ריקנות יותר גדולה. אחר כך הוא יזכה בתובנות הרבה יותר גדולות, מפני שהכלים שלו יהיו הרבה יותר עמוקים. והיות שלא יודע להעריך את חשיבות הדבר, את חשיבות הקרוז שקוראים לו להיכנס לשרת את המלך, ואדם יכול עוד לקלקל אם יהיה נמצא בשירות המלך ולא ידע איך לשמור את עצמו שלא יפגום במשהו, אז מלמעלה זורקים את האדם חזרה למקום אשפה וזבל. אתם יודעים מה זה אשפה וזבל? זה שאדם באות לו מחשבות על אוכל. רוצה לאכול זה, רוצה לאכול את זה, שיהיה לו מתוק, שיהיה לו קצת יותר מלח. זה מחשבות של אשפה וזבל. זה שאדם חושב על גוף של בחורה, זה מקום אשפה וזבל. זה שאדם מקנה באחרים, זה אשפה וזבל. פשוט מלמעלה מכניסים אותו לתודעה יותר ויותר נמוכה. אלו הם חוקי הקדושה. אם אתה בעצמך לא דואג להרחיב את הכלי של התודעה שלך על ידי הודאה, תודה, שמחה, שבח, אז ממילא, כמו שהגמרא אומרת, אי הודאה זיק הנפשי, אני מזיק לעצמי.
אם אני לא מרחיב את הכלי, אז הכלי באופן טבעי נסגר ומצטמצם, ואז אין לו מקום בכלל להכיל את האור שישנו, אבל אין לו מקום להכיל אותו. ואז מה הסימן? הסימן הוא שהוא פונה למקום של זבל והשפעה. כי אם אין לו תענוג רוחני אמיתי, והרצון לקבל הרי מכונה של תענוג, אז הוא כבר מחפש דברים נמוכים. אז גם זה לא מקרה. ומהשמיים זרקו אותך. למה? לא הרחבת את הכלי. אז זה הברירה, אין ברירה אחרת. זורקים אותך. וגם זה לטובת האדם. זה מצב של ריקנות שבא לטובת האדם, שאדם נכנס לתוך אשפה וזבל, ובתודעה שלו יש את הדברים הגשמיים שהזכרתי, הוא מרגיש יותר ריקנות ויותר עצבות, כי הנשמה שלו לא יכולה לקבל סיפוק מהדברים הללו. ואז הוא עוד פעם מתעורר, ועוד פעם נכנס לקדושה, ועוד פעם בתוך המבחנים לראות האם הוא מרחיב את הכלי שלו או לא. זה תלוי בנו. הוא אוכל במצב הזה, מפרנס את עצמו מאותה פסולת שחתולים וכלבים מחפשים בכדי להמציא להם מזונות. לכן הדברים האלה נקראים תאוות בהמיות. כי גם החתולים והכלבים חיים עם התאוות האלו של אוכל, של שינה, של תחרות. ראיתם איזה מלחמות יש בין החתולים למשל? חתולים וכלבים, על מה המלחמות? על שליטה, על טריטוריה, על נקבות. כל זה שיש אצלנו, זה נקרא תאוות בהמיות, וזה עושה את האדם מסכן. מסכן. כי אדם לא יכול ליהנות מהדברים האלה. זה הנאה קלושה, כמה רגעים. אותם דברים שהיה אומר עליהם, מתי שהוא היה בזמן עלייה, הוא היה אומר עליהם שהם פסולת ואינם ראויים למאכל אדם, אלא שהם מתאימים רק לאכילת בעלי חיים. עכשיו בזמן הירידה הוא בעצמו רודף אחר פרנסה זו, ואין לו השתוקקות למאכל אדם מסיבת שאינו מוצא בו שום טעם. ולמה הוא לא מוצא טעם? הוא הזיק לעצמו. הוא קיבל את זה בתור מקרה, והוא שכח להודות ולשבח את המלך על הדברים הללו. אז הוא כבר לא מוצא שום טעם, כי הכלי שלו נסגר, התודעה שלו נסגרה.